שלום, כאן דבי קצב, ואתם מאזינים לעוד פרק בפודקאסט המתקצבת, תוכנית שבה אני מסבירה בשפה מובנת, עניינים שונים הנוגעים לכיס הפרטי שלנו, נותנת טיפים והמלצות, ומביאה את הדעות שהיא לפעמים, הכל במטרה לעזור בניהול חיים, מאורגנים וטובים יותר מבחינה כלכלית. רק עצות שימושיות ופרקטיות וקצת מוטיבציה לנשמה. הפרק הנוכחי לקוח מרעיון שנתתי לרות באשר בתוכנית הרדיו רות סוף ברדיו כל רגע. האזנה נעימה, מקווה שתיישמו. טיפ צרכני. אני מאוד מקווה שהטיפ שאנחנו נקבל הוא יהיה צרכני. כי היום אני הולכת לדבר איתכם על משהו שככה עלה לי. אני חיפשתי איזשהו מארז של עידוד לבידוד כזה, כמו שעכשיו זה מאוד נהוג, כל אלו שבבידוד מקבלים כל מיני מארזים נחמדים, וככל שחיפשתי, אז הגיעו אליי הרבה מאוד סוגי מארזים למיניהם. וגם אחרי שכבר סיימתי עם זה, ממשיכים לזרום אליי כל מיני סוגים, כי אנחנו אוטוטו בוולנטיין דיי, וזה היום למארזים. שאנחנו שולחות, אנחנו, אני מדברת על הבנות, שולחות לבן זוגם, בני זוג הנחמדים והרומנטיים שולחים לבת זוגתם. על כל זה אני רוצה לדבר עם דבי קצב, יועצת לכלכלת המשפחה. היי, ערב טוב. היום אמר... חג שמח כבר או עוד לא? זה טרום, זה טרום. הוולנטיין זה ביום שני, בינתיים החג שמח הוא עבור אותם אלו של המארזים, כי אני... תקשיבי. שיוצאים מבידוד. שעוד לא יצאו מהבידוד. כן. לא, הקטע הזה, זה מאוד נחמד, זה כאילו, את יודעת, אנחנו מאוד ערבים זה לזה בארץ, וזה מאוד נחמד באמת ש... כששומעים על מישהו שנכנס לבידוד, אז אנחנו מאוד ככה שולחים איזה... פעם זה היה סיר של אוכל, את יודעת, הכי הרבה איזה עוגה נחמדה מאיזה... בוא נחזור לזה. מאפייה קרובה. היום זו תעשייה. כאילו, עכשיו אני אומרת לך מניסיון, חיפשתי, וזו תעשייה. אני חיפשתי משהו מאוד מאוד ספציפי, ואני חייבת לציין שבסוף, למזלי, מצאתי את האישה ה... מאוד מאוד מבינה, והפרטית, לא כל כך, תדעת, יש גם אנשים פרטיים שעושים את זה. כן, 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 אני רואה את זה הרבה. ובאמת היא יכלה לעמוד בציפיות ובדרישות המאוד מיוחדות שאני נתתי וביקשתי. אבל תקשיבי, אני מקבלת אליי לנייד המון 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 פרסומות, מאחר והבינו שאני... במדיה החברתית. כן. ברגע שאת נכנסת, תורה פרסומות ממומנות. נכון. מאחר והם ראו שחיפשתי, אז הם מביאים את זה אליי בכל דרך אפשרית. מה עושים? זה בדיוק השאלה, אני באה ושואלת אותך, מה עושים? מצד אחד אנחנו מאוד רוצים לפרגן לעסקים הישראלים שהיו בתקופה מאוד קשה, למרות שכל ענייני המארזים וזה לדעתי דווקא בקורונה, נכון. בואי, אני לא רוצה להגיד הרוויחו, אבל עבדו יפה. עבדו יפה. דו דווקא שגשגו, אבל כן. כן, בדיוק. אז מצד אחד אתה אומר לעצמך, דווקא בתקופה כל כך קשה, בוא נפרגן לעסקים הישראלים, לא נקנה מאלי אקספרס שזה ברבע מחיר, לא נזמין מראש חודשיים, באמת. ואז את מגיעה, ואת... והמחירים ממלא. תקשיבי, הם פשוט, המחירים לא הגיוניים למוצר שאת מקבלת. תראה, תמיד זה ככה. בוא נגיד, גם בשנים קודמות, תמיד המחירים עולים סביב כל החגים האלה, וכל חג והדברים מיוחדים לו, והם בדרך כלל המחירים קופצים. אבל אם אנחנו כבר מדברים באמת ספציפית על ולנטיינס, אז תראי, אני, הפילוסופיה שלי היא, ואת קצת מכירה, ואגב, אני רוצה להגיד שאני סוף, אני קצת שמחה, כי סוף סוף אני גמורה כל מיני אנשים, נקרא לזה ידועים, ידוענים, לא יודעת, שמתחילים לקלוט את העניין הזה, כל מיני כתבות בתחום של הכלכלה, ואפילו עיתונאיות שכותבות יותר ויותר, גם בגלל כל מה שהיה עם הסופרים של החרדים, והתחילו לראות בוא נקנה כמו חרדים, את זוכרת? אז קצת יותר יש אנשים, לא רק אנחנו המשוגעים, את יודעת, היועצים הפיננסיים שאומרים את זה הרבה שנים, אז היום כבר יותר אנשים שהם כאילו ידועים, אומרים את הדברים האלה, אז אולי זה יותר יותר ויותר יחלחל. אני מקווה, והנה מה שאני באמת רוצה להגיד, שאפרופו ולנטיין, אני חושבת שזה הזדמנות
אם כבר, נגיד, במהלך עתידת השנה, אנחנו לא מצליחים כמעט לעשות דברים, כי כל אחד עתידת עם החיים שלו, והלחצים והעבודה והילדים והבית וזה, אז ההזדמנות באמת לעשות משהו שלא צריך לעלות כלום. לעשות טיול קטן, הליכה, לשחק איזה משחק, את יודעת, יש הרבה משחקי זוגיות כאלה, הכר את בן הזוג, או הכר מחדש את בן הזוג, כל מיני שאלות, דברים כאלה, אפשר לצפות יחד בסרט, אפשר לבשל ביחד, כלומר, לנצל את היום הזה כדי לעשות משהו, לתת כרטיס, את יודעת, אפילו להכין כרטיס עם כמה מילות אהבה, לא שאפשר, לא שצריך לעשות את זה רק בוולנטיינס, אבל אני אומרת, זה מה שרציתי להגיד, כן. לציין את היום הזה, אז אפשר לעשות דברים כאלה שלא עולים שום דבר, בעיניי זה הרבה הרבה יותר משמעותי מאשר לקנות משהו. אבל אני יודעת שכל העניין הזה, שאנשים כאילו, הקטע הזה של בוא נוציא כסף, הוא נטוע לנו כל כך, כסוג של דרך להפגין אהבה או אהדה, זה כל כך נטוע לנו עמוק בראש, ונורא קשה להוציא את זה. בואי, זה שנים. את יודעת, אבל דבי, אני חייבת רגע לציין, כשאת אומרת, הרבה מאוד מדברים על זה כבר, אבל גם הרבה מאוד מדברים על הפוך. זאת אומרת, אני רואה המון המון משפיענים ומשפיעניות, נכון. שמעלות באינסטגרם שלהם וברשת שלהם בכלל תקנו באופן... תקנו את זה, תקנו את זה. כן, כל מיני דברים עכשיו... אבל זה בדיוק, רות, אני אגיד לך, זה בדיוק כמו שיש שני טרנדים שהולכים במקביל ושניהם במגמת עלייה. כן. אחד הטרנד של הבישול המוגזם, אוקיי? השמן, העוגות, תחשבי כל העקדת, כל האפייה, אוקיי? כן. מצד שני, כל האפייה הבריאה, אוקיי? זה שני טרנדים ושניהם עולים. כן. אז גם פה יש את הטרנד בצד אחד שאי אפשר, כאילו, כי זה העולם. העולם הוא, אנחנו חברת השפע, אנחנו חברה קפיטליסטית, וכולנו רוצים למכור, וזה בסדר גמור. אז אנחנו משלמים למישהו כדי שיפרסם אותנו ואת המוצר שלנו ויעלה סטורי ולא יודעת מה. מצד שני, אנחנו כצרכנים יכולים להיות קצת יותר חכמים, להבין, כאילו לראות שזה בעצם רק פרסומת, ואני חייב להיות, או חייבת להיות אחראית על הכיס שלי ועל חשבון הבנק שלי, ואני לא אתפתה לדברים האלה אם זה לא מה שמתאים לי. צריך להיות חזקים, נכון? נכון, בדיוק רציתי להגיד לך שגם המארזים האלו, לא צריך לקנות את הכי גדול והכי זה והכי זה. תקנו משהו שמתאים באמת אל בן אהובת הזוג שלכם. זאת אומרת, כל אחד מכיר, הוא יודע בדיוק מה ירגש, מה יעשה אותו שמח, כאילו, את יודעת. אז שני דברים, אם אנחנו באמת חייבים להוציא כסף, אוקיי? כי אנחנו מרגישים שזאת הדרך שהכי תעביר את האהבה שלנו, אוקיי? אז באמת לחפש את המשהו הסמלי הזה, אם זה במערז, אם זה לא במערז, שהוא לא יקר מדי, שבאמת מתאים לנו, שאני אחר כך נראה את זה נגיד בכרטיס אשראי בעוד חודש, ונגיד, כן. וואו, על מה הוצאנו כל כך הרבה? כאילו, שנוציא משהו שהוא סביר, וכל אחד יגדיר לעצמו מה זה סביר, בסדר? וכמובן, כן. כמובן להעדיף תמיד מעסק קטן, מעסק מקומי, וכמו שאת אומרת, לבחור משהו שאנחנו יודעים שבן או בת הזוג יעריכו, שירצו, שזה באמת לא סתם שוקולדים, לא סתם איזה בובת פרווה, גם לא איך שזה ייראה בסטורי. כי הרבה אנשים אומרים, וואי, תראו זה יפה, אחר כך אנחנו נעלה את זה בסטורי. אבל אנחנו קונים רק כאילו, את יודעת, אנשים עכשיו, היום, בימינו אנו, קונים בשביל הסטורי. אז אני אומרת, בואו לא נעשה את זה. כן, בדיוק. אפשר לעלות לסטורי גם משהו קטן, שלא עולה הרבה, בסדר. גם אפשר לא לעלות. ואפשר גם לא לעלות, נכון מאוד. כן, אפשר לשמור קצת את החיים הפרטיים שלנו לעצמנו, את יודעת. זה בכלל שיחה אחרת, אבל תדעת, מאוד קשה ללכת נגד העולם מצד שני. נכון. כל אחד צריך להטוות בתוך כל המגמות האלה את מה שמתאים לו. כלומר, אנחנו צריכים רגע לעצור ולחשוב מה מתאים לנו, מה מתאים לכיס שלנו, האם באמת זה מה שעכשיו בן הזוג ירצה, זה מה שאני רוצה. אגב, עוד אופציה, אם כבר רוצים להוציא כסף, כי חייבים להוציא כסף, כן? אז אפשר להשתמש ביום הזה כאיזשהו טריגר להתחיל משהו זוגי. זה יכול, נגיד אם רציתם ללכת הרבה זמן לאיזשהו ייעוץ זוגי. לא, לא דווקא כי רוצים, יש בעיה, הרבה פעמים הולכים כי רוצים לחזק את הזוגיות. אולי זה הזמן, עכשיו בואו נסגור כמה פגישות עם יועץ זוגי, יועצת זוגית. או לעשות איזשהו, אני לא יודעת מה, קורס משותף. לעשות איזשהו דייט כלכלי עם יועץ כלכלי, זה גם יכול להיות רומנטי. טיפול כלשהו שאתם רוצים ללכת ולעשות ביחד. כלומר, זה יכול להיות איזה סוג של חוויה, ולאו דווקא משהו חומרי שאוכלים אותו, או שלא יודעת מה, מתבשמים איתו. זה יכול להיות הרבה, כלומר, יש מגוון של דברים שיכולים לעשות, אבל אם אנחנו חוזרים לעניין הזה של מארזים, כי זה מה שקפץ לך, אז באמת לחפש את המשהו שבאמת
באמת מתאים לבן או בת הזוג, ומשהו שהוא לא יקר בטירוף, הוא משהו שהוא מקומי. אני חושבת שזה... ומשהו שנשמר. תלוי מה זה, את יודעת. לא, אני אומרת נשמר, כן, אבל בדיוק, שזה קצת יותר יאריך זמן, לא ל... נכון, זה יכול להיות באמת, את יודעת, בקבוק יין טוב, או דברים כאלה שהם, היום גם אני יודעת שנורא פופולרי, שמן זית וכל מיני דברים כאלה. נכון, ריבות. מה? אני אומרת ריבות, אני מנסה לחשוב מה קיבלתי. חליטות. כן, את לא מבינה פשוט. היום בכלל, היום יש ערכה להכנת פסטה, ערכה להכנת תה, ערכה להכנת קפה, ערכה... ערכה לכל דבר. ערכה לעוגיות. ערכה לחיים. כן, בדיוק. לחיים הטובים צריכים לתת לנו גם. נכון. אז אני, שוב, אני, את יודעת, גם כ... יש לי גם את הכובע של היועצת העסקית לעסקים קטנים, וגם שם אני מבינה את הרצון שלהם לפרסם דברים שקשורים לוולנטיין, כי זה מה שאנשים מחפשים והכל בסדר, אבל גם שם לא צריך לעשות את זה בהגזמה, לא להשתמש דווקא בהזדמנות הזאת, כי הזדמנות לעלות מחיר, אולי תבוא בהפוך על הפוך. בדיוק. אני עסק שמוכר מארזים, ועשיתי מארז מאוד יפה לוולנטיינס, והמחירים לא קפצו עכשיו, למה? כי אנחנו מבינים את העולם, מבינים מה קרה פה גם בשנתיים האחרונות, ואנחנו דווקא כעסק שכן רוצה למכור, אבל כן רוצה לחשוב עליכם הצרכנים, המחירים שלנו לא גבוהים יותר. נכון. אנחנו די, ואולי דווקא בגלל זה אנשים יעדיפו. דרך אגב, כמובן, אני חושבת... לא לספוג הפסדים, כן, זה משהו לא, אחר. לא, זה ברור, אבל אני חושבת גם, אני בכל אופן, כמישהי שהלכה וכן קנתה מארז מסוים, אז דווקא לא ללכת אל החברות הגדולות שאת יודעת ש... לא, אמרנו, מקומי וקטן. כן, בדיוק, דווקא אל אותם אלו שמאוד יכולים להיות גמישים איתכם, שמאוד יכולים באמת לספק את מה שאתם רוצים. אז בואי נדבר את מה שאתם רגע. בוחרים. בואי נדבר רגע על הצד של העסק, אם מאזינים לנו עסקים, בעלי עסקים קטנים, אז תנצלו באמת את המדיה החברתית, שזה פלטפורמה נהדרת כחלון ראווה לעסק שלכם, ותעלו תמונות, תעלו מחירים, תעלו פרטי הקשר, תעלו כמה ימים לפני צריך להזמין, תעשו לנו את זה קל לראות מה אתם מציעים, שלא נצטרך כל דבר עכשיו להתחיל בוואטסאפ איתכם, תשלחו לי ככה, תשלחו לי ככה, כל דבר. בואו תקלו, תעשו את זה כמה שיותר מובן באמצעים שיש לכם, ולכולם יש היום אינסטגרם ופייסבוק עסקי, ואם אין אז שיפתחו מהר, זה לא לוקח הרבה זמן, ויראו את הדברים ויקלו על האנשים להזמין, ואם מישהו באמת פונה אליכם בצ'אט, במסנג'ר, לא יודעת מה, בוואטסאפ, אז תחזרו אליהם מהר. כלומר, כן, גם בצד של העסק, תעלו את הסיכויים שיקנו מכם על ידי זה שתתנו את כל המידע, תתנו מחירים מוגנים, תחזרו לאנשים מהר, ואז גם יהיה הרבה יותר נעים ככה, וגם ימליצו עליכם. אז העניין הוא צריך להיות גם משני הצדדים, כאילו את תתחברו, אם יש לכם משהו טוב להציע, כמו מי שאת מצאת למשל, אז בטח לא היה קל גם להגיע אליה, אני מניחה, בגלל זה גם היום מתרגטים אותך הרבה, כי צריכה לעשות הרבה חיפוש. אז יכול להיות שאם היא הייתה קצת יותר מפרסמת, לא יודעת מה, או את יודעת, בכל מיני קהילות וכו', אז היית מגיעה אליה גם יותר. יותר מהר. נכון, פשוט לא נעים, את יודעת, היא מרגישה כאילו, היא אמרה לי, וואו, איך הגעת, איך הצלחת להגיע אליי, אמרה לי. אז זה מוזר, זה צריך להבין בקטע העסקי, למה קשה להגיע אליה. נכון. את יודעת, אבל יכול להיות שהיא לא משתמשת במילות מפתח נכונות, אבל מה שאני אומרת, זה משני הצדדים, גם הצד של העסק, להיות שירותי, ולהיות הוגן במחירים, ולהיות מאוד זמין, גם לתת את השירות, וגם לענות על שאלות, ומהצד של הלקוח, של הקונה, תחפשו באמת את הדברים היותר מיוחדים. במחירים הסבירים, כלומר, אל תיתנו, כמו שעכשיו עם הפסטה, אוקיי? כל הסיפור עם הפסטה, עם אופן, אני יכולה להגיד את החברה, כי כולם מדברים על זה. כן, כולם מדברים על זה. אז עכשיו הם ספגו משהו כמו, אני זוכרת את המספר, 20% ירידה. זה 20%, כן. בדיוק, אז למה? כי אנשים מחרימים אותם בגלל מחיר, בגלל עלייה של כמה אחוזים. אז עכשיו אנחנו נעשה הפוך דווקא בוולנטיינס, כאילו בוולנטיינס כן הוציא יותר כסף, למה? כי זה וולנטיינס, למה שאני אלך עם אותה רוח של הפסטה גם על הוולנטיינס, מבינה? נכון. ואני גם חייבת לציין דבי לאותם גברים שאוטוטו אנחנו ביום האישה הבינלאומי וזה גם כן חודש קניות שלם ממבצעים בכל ענייני. חודש יש משהו כן אבל שם זה את יודעת זה הפכו את היום הזה ל
חודש של... אז אני חייבת להגיד לך, בתור מישהי שמרצה, את יודעת, הנושא כן. של נשים וכסף, אז למזלי הרבה מקומות היום, דווקא ליום האישה, לוקחים הרצאות כאלה, ולא עכשיו רק דברים שקשורים ליופי ולאופנה, שזה בכלל, בכלל מדהים. ועוד דבר שרציתי להגיד, שזה כן חורה לי מאוד, כשאני רואה את הפרסומות של, את יודעת, של הבשמים, וכל כן. הדברים האלה של כאילו, בוא תקנה לה. למה? כאילו למה? אישה לא יכולה לקנות לעצמה, אישה לא יכולה לקנות לגבר. ולמה אנחנו צריכים לחכות ליום האישה? בשביל לקבל. בדיוק. זה לא קשור, או תכשיטים, כאילו, איך היא תופתע אם תחזור אליה עם, לא יודעת מה, עם איזה צמיד. נכון. זה כל כך פעם, זה כל כך לא היום. אז בכלל, אני אומרת, מהצד של המפרסמים, מהצד של העסקים, תפרסמו גם ברוח של התקופה. זה מה שאני מנסה להגיד. תפרסמו את המרכולת שלכם, הכל בסדר, אבל לא כמו פעם. נכון שיש עדיין אנשים שחושבים כמו פעם, וזה בסדר, אבל יותר ויותר אנשים היום מבינים שזה לא. עוד פעם, הדוגמה של הפסטה היא הדוגמה הכי קלאסית לקטע הזה שיש לנו כוח כצרכנים. אז גם בקטע הזה, בואו נעודד את אותם עסקים שמוכרים ומפרסמים את עצמם בצורה נורמלית, הגיונית, המחירים הגיוניים. ואז יש ווין ווין לכולם, אגב, ווין ווין ווין, אפילו עוד ווין, כי יש פה מישהו שגם מקבל ויעריך את זה, כי כנראה משהו שהוא באמת, או היא באמת רוצה, ותשתמש ומעריכה. אז זה דורש קצת מחשבה וקצת לצאת מהאוטומט שהורגלנו אליו, אבל אני חושבת שבשנתיים האחרונות כבר יצאנו מהרבה אוטומטים. יצאנו, כן, אין לנו הרבה ברירה. יפה, אז לפעמים בא משהו קיצוני וגורם לנו. נכון. אז גם פה, אז בואו כאילו נלך, לא, נורא קל לשקוע באיפה שהתרגלנו. נורא קל לשקוע חזרה. אבל בואו קצת נתאמץ ונמשיך באותו קו, ואנחנו בסוף נצא גם מנצחים בכיס. אז זה בכלל יהיה נהדר. הכי כיף. נכון. דבי קצב, כרגיל, היה ממש כיף, ואתם מאזינים ומאזינות. אנחנו היום יום רביעי בערב, אז יש לכם עדיין מספיק זמן, עד יום שני, להיות באמת צרכנים חכמים ולרכוש רק דברים שבאמת, לא יודעת, אני מנסה מאוד יודעת לשקול מילים, כי אני גם לא רוצה לפגוע בעסקים, אבל בואו כאילו נעזור אחד לשני. גם העסקים יעזרו לנו וגם אנחנו נעזור להם. בדיוק. זה יהיה הכי טוב. מה שנקרא הדדיות. בדיוק, בדיוק. כרגיל, היה לי ממש כיף ואני כבר מחכה לפינה הבאה. גם אני. יאללה. ערב נעים. ביי ביי. ביי ביי. היי, זו שוב אני דבי, תודה רבה על ההאזנה. מקווה שתיקחו טיפ או שניים מאלו שנתתי ברעיון ותיישמו אותם בחייכם. אם יש לכם שאלות או נושאים אחרים הקשורים לניהול תקציב, ניהול כלכלי או מידע אישי שתרצו שאסביר בפודקאסט שלי, אז אתם יכולים לשלוח לי הודעה דרך עמוד הפייסבוק שלי או האתר שלי, פשוט חפשו דבי קצב, או פשוט לרשום את השאלה שלכם בצורה אנונימית בשאלון דרך הלינק המצורף לסיכום הפרק. אני בטוחה שאחרים גם יוכלו ללמוד מהשאלה שלכם, ואתם תקבלו מענה לסוגיה שמעניינת או מטרידה אתכם. וכמובן מוזמנים להירשם לקבלת עדכונים על פרקים חדשים שאני מעלה, פשוט תלחצו על כפתור הפולו או סאבסקרייב, תלוי באפליקציה דרכה אתם מאזינים. ביי בינתיים.